טוב, אז בצבא הייתי חמש מסוקי קרב, קוברה, זה מה שעשיתי, סרבל כחול. היה בזה גם המון, המון כיף, אני שמח שעשיתי את זה, זה מרגיש לי כמו איזו יציאה, כמו חלום בחיים שלי, אבל חלום טוב, חלום שעשה לי, חישל אותי בהמון מובנים. משהו אחר הולך לקרות עליי. טוב, זה לא דומה לקוברה, אבל זה... וואו, כן, הקוברה הרבה יותר קטן. כל הדבר נראה אותו דבר בערך. נראה לי שאם אני רוצה, אני יכול להטיס את זה גם, כאילו, אין לי... הכל בסדר, סע. מה העניינים? מה קורה? מה העניינים? מה העניינים? הכל טוב, שלום לכם. שלום. אז יופי, אז אני שמח שאתם פה. באתם ליום התלמדות אצלי. על המסוק שלי. איך השירות? וואלה בסדר, נהנים. כן? כן. אתם ישנים בטייסת גם? כן. פעם בשבוע, פעם בשבוע. כשאתה מבצעי, זה מה שנדרש ממך. אני זוכר את זה. אני הייתי בטייסת 161 של הקוברות, וזה היה די מטורף. כאילו, אני זוכר שפשוט היינו כל הזמן סביב השעון, סביב השעון באיזה... טוב, בואו נעשה כיאל חיל האוויר, אני אש. אני אש, אני רוח, לא מוכר, לא ידוע, אני שביר שעובר וחוזר אלייך. אני גל, אני קצר ודמעה שיורדת על פניי. הסתכלי, התקרבי אליי. הנה אני ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות כחיל האוויר. אני יודע שאני כבר לא יכול להיות. הנה אני ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת את לא יכולה להיות. אני בא, את הולכת, אני מת, את נושמת בלעדיי, וחיי הם ריקים, ואת גורמת לי להיות כמו הילד בקיבוץ. איך אני אהבתי אז ארוץ אליי. לא, את לא יכולה להיות.